באוקיינוס ההודי? האוקיינוס. ירין אמר, נעליים. הוא רוצה שתתן לו אוכל, ירין. אל תסתכל. וואי, כמעט. מה, בטח רע זה אתה ברח. בואי, תביא ממתוך. הנה הוא בא. וואי, לקח וירין. הוא בודק אם זה בסדר. הוא לא מרעיל אותו. אין בעיה, זה בנשיונל מחר בבוקר. הנה, שמע כאן בים, איפה הם? הנה! איפה הם? זה על הסלע? הנה, הוא לוקח ממך ירין. אל תפחד. זה אוכל. אחי, איך הבוטנים של מזרחי? לילה יורד כמו הגשם עלינו, בא ושוטף את החור, רבע ירח מבטיח לשנינו את כל הזמן לאהוב. אז בואי נשאר עד שהאור יזרח, תאהבי אותי, עוף מתוך חלום לעוד חלום סוער, זה לילה מחושף, אז בואי נשאר עד אור הבוקר. העיר את עיניה בשקט עוצמת בין האתמול למחר, גם אם הארץ כולה כבר חולמת, לנו זה לא מאוחר, אז בואי נשאר עד שהאור יזרח, את תאהבי אותי, אני אוהב אותך, נעוף מתוך חלום לעוד חלום סוער, זה לילה מחושך, אז בואי הוא לא יודע מה עובר עליי, הוא לא יודע מה עובר עליי. אבל הסוף הזה נראה לי לכולם. מה אתה הולך שם? הולך בין האנשים ברחוב, צועקות, תגידו ים. עכשיו אני ממשיך כאילו לא הכל אבוד, זה זז בבטן והורס את לילותיי. אני חושב שהאהבה שלי איתה זה הדבר הכי חשוב, היא לא יודעת מה עובר עליי. אומנם אינה רבה שאין לעשות, אז רגע, נמצא מקום יותר טוב. יש לו קקי, יש לך קקי? יש ילד קקי. זה קקי? זה הגדול? חבילה גדולה? או סתם קקי? אני אעשה במלון. במלון? הוא יעשה במלון. תראו גם כן. לאוטו. פתחת? לא, המפתחות אצלך. אתה לקחת לי אותם עכשיו. לקחתי? ככה בא לה לשכב כאן על הדרך. יאללה, לאוטו. יש פה את זה. מי לא בפוקוס? אתה. למה? את הבאת לי את המפתחות? את לא הבאת לי מפתחות. מסוכן הסביבה. אני מסוכן לסביבה? אני אזרוק אותך מהצוק הזה שם. בגלל זה אתה מסוכן. כן, בגלל זה. ניר, תעזור לי. רגע. תראה מה הולך. אני רואה. במקום.
אורן, לאן הגענו, אורן? לראות אריות ים. למה הולכים מכות? שמע אותם. מפלסים. מה זה, ירין? אריות ים. אריות ים, יפה. נשכים, נכון? מה? נשכים, נכון? לא, לא נשכים. תופסים זולה. כמו גוש חרא. גוש חרא. בסדר, אתה מבין? ערימות של שומן. כן. תראה, משהו לעצמו חול. לא, מעצבן שאתה לא מגיע לחגה ומבין את הראש. מה הוא עושה? הוא נשך אותו. הוא תחתך אותו. איפה? הוא מתחסה בחול, ראיתם? תחתתו ממש. זה ראש הקנוניה הזה. תראה, זה לא יעזור, זה כל הזמן נשך אותו, הוא רוצה לפנות מקום. הנה, הוא בא מהמים. אחי, תביא מגבת. יאללה חבר'ה, ניסינו את כל הדינוזאורים האלה. וואחד האריות, חבל הזמן. כל אחד, אריה. יאללה. לא אותו. אחרי יום שלם של נהיגה ונסיעה, הנקור מורוביי, הנקור עיר מורוביי. מה המצב נראה? אתה נראה עייף, תשוש ומותש. להגיד משהו? מה? להגיד משהו? מה? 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 אני מפרח. היי ספי, קיבלת קומה שנייה היום. אנחנו רוצים לישון. למה? סחחות מהסיבובים. דבר אחד, אדוני ישמור. אדוני ישמור. הגענו לחדר? וואו, איזה חדר. מה זה? מה זה הגודל הזה? וואי, וואי. חרפנו? עכשיו לדעת שככה לנו מאוד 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 קר לנו ואתם מתבשלים באוטובוס. זה מטאור שנפל פה באמצע הים. מה זה? סובנירים וכאלה? חבר'ה, אנחנו מורוביי. מה? תלך על זה, אבא. יאללה, תלך על זה. Here, road number one. So you have relatives over here, or What we have? you have family over In here? Florida, in Fort Lauderdale. Not very כן, good. זה Not a couple states היא over ישנה? גם הוא ישן, גם הוא ישן. Southern Missouri state. In the south. Yeah. How you feel here? It's so cold every day. כולם ישנים. It's הוא ישן, not like this all the time. ירין, זה אמיתי, ירין? It's not like this all the time, believe me. זה אמיתי, ירין? הוא ישן, הוא ישן. הוא ישן, אל תראה. אמיתי. זה לא אמיתי, זה אמיתי, אל תראה, זה יותר הוא ישן. We get the If no price, no charge. No price, no charge. אבא בא לי. אוקיי, שתארוז לך את זה. מחכים שיכינו לנו, הנה המלצרית. איפה האוכל? האוכל, אין אוכל. יש מסעדה, אבל אין אוכל. האם הצדה? אורן, אתה רעב? תסתכל. תסתכל. לאן נוסעים? סנג'לס. כן? Point 2 miles. Keep left.
של הכוכבים, אופיר, אפשר כן, להיכנס רוצה להצטלם לעצור. נראה לי. מה זה המקום? זה נראה נחמד. זה, בואו הנה. נסתובב, הנה, יש כאן איזה מקום חניה. תפך לנו ספי ליד קינג קונג? ספי שאמרו לך מקום חניה בדיוק לפני הקינג קונג. על הכוכבים אתה דורך על הכוכבים, אורן. אני דורך על הכוכבים. גם אתה דורך על הכוכבים? על מי אתה דורך עכשיו? מי זה? איך קוראים לך, אושרי? איך קוראים לך? תגיד, איך קוראים לך? Spidey, good to meet you. Stand right here in front of me. וואו. צ'ק את זה. One second, guys. Just a second. 1, 2. פה. מחפשים עודף כולם? ספק פינוי כולם מחפשים עודף על הרצפה. זה אני יש לי עכשיו, אבא. מה? לא איזה 98. לא. אני רוצה לראות מה זה שם איפה שהחננו. צלם פה ג'ון טרבולטה. ג'ון טרבולטה, הוא זה. תראי מה נעצרתי, תסתכלי במקרה מה נעצרתי. ארץ סופו. ארץ סופו. במקרה על הדרך. אוקיי, לאן הגענו חבר'ה? זה הסטודיו של הוליווד. חבר'ה פסלים שנראים ממש ברונזה. וואי, זה מפחיד. נראה לי פוסט הסרט, אבא, פה יש סרט. זה, נו, איך קוראים לזה שהמוטציה הזאת? יצאנו מהאזור המפחיד, דרין, איך היה? פחד. טוב, כמה אני, אנחנו שלנו כמה יותר את המכוניות. זה יכול להיות שמיר ועצבני, ניר, זה המקורי. זה, תצטלם עם זאת, הנה כמו שהוא. וואי, הגענו לדינוזאורים, חבר'ה. שיש פה את חופשי. כל הכבוד לאבא בחר. וואי, תראו אותו, וואי. אבא משפריצים אבא. שהשפריצה אני יפה. אהלן, יחד. בוא'נה, זה אמיתי. אוי, נעלתי. בסדר, אין לי בעיה. אני יודע, מה עשית אמבטיה? ספר, מה יש פה מקלחות או משהו? תראו אותה. וואי. Oh no, look up! מה קורה יריב?
See you later. Bye-bye. Bye-bye. Man, Scoop. How you doing? Oh, thank you. Very nice. There you go. Okay. To house the elaborate sets for the Phantom of the Opera, starring the man without two faces, Lon Chaney. And since then, the stage has been home to the Bride of Frankenstein. Inside of stage 27 for the interiors of Noah's Ark. And look at השחקנים. כן, סטאר וגן. זה הכוכבים פה אצל. And the young people you see here, students from the New York Film Academy. Coming up on the right is Brownstone Street, where Jim Carrey lived in the original Bruce Almighty. Back to the Future film starring Michael J. Fox. הנה, זה התמונה, ניר. צלם. זה המקום שעשו את זה. Well, Skull Island in the picture on the small side, but there's nothing miniature about this life-size King Kong. Big piano. The beige building here to the left with the green doors and windows. It's on bank, it's on sheriff's office, it's on saloon. They are powerless to stop the enraged beast. Everybody, don't worry about Michael Graham. It's going to get us out of here right now. On the right, King Kong. Starring Scott Bakula and Dean Stockwell. Called A Mule, featured the 2005 science fiction western Serenity. So Serenity, which is the film featuring the mule there, was based on the television series Firefly, also a science fiction western. And both Serenity and Firefly were the brainchild of creative genius Joss Whedon. Great job. Say hello to Carnage and Karma. Great examples of... הם רוקדים, איזה קטע, הם חודות רוקדות. וואי, איזה... Good show in 5 minutes. Please take your seats, everybody. וואי. That's... Wait a minute. Why am I telling you about the weather when I'm in the... איך עושים גשם? צלם. יפה, כן, תעשה. תראה מה קורה פה. היינו בה. שימו לב. ירי, שימו לב כריש. Animal and Red Dragon. Speaking of deranged killers in the movies, remember? Is a perfect example of a set that is all designed around the vision that Steven had. וואי, תראה את המנוע שלו. What if there's something right in a big neighborhood? זה ג'מבו, ספי, זה ג'מבו שם. As I was saying, the set for War of the Worlds is one of the largest ever constructed. וואי, זה מפחיד. ספי, לא חוזר הביתה, ספי. Amazing pictures. Yet despite the use of these realistic life-size shots, it's more than Spielberg had ever used before. Obviously, it's got a lot of bang for their buck. The log cabin up ahead of us here was used in the comedy The Great Outdoors, starring Dan Aykroyd. וואי. תראה את הזנב שלו. יאללה,
יאללה אורן, נראה אותך. תכוון, תכוון. תכוון. וואי וואי, יופי, כל הכבוד. יופי. תן לו. יש לך בובה. תן לו, תן. הופה. לכו תקחו, לכו תקחו, לכו תקחו. אוקיי. מה אתה עושה? זה אחים בלוז, זה מופע של אחים בלוז, ספי. הוא מכוון את זה עליהם. היא מתבאסת. הוא עדיין מתחבא מאחוריי. הוא לא מנע אותם. כן, איזה חום יצא בשנייה. לא ראיתי אותו, הוא בא לי מהצד. וואי וואי. הוא מעיף אותו, הוא מעיף אותו מלמטה, הוא מעיף אותו, הוא מעיף אותו, הוא נופל, הוא מפיל אותו למטה. Shut up! Look out, Spinny! הוא בטוח מעיף אותו. הוא נופל, ידעתי. Hey! Do us all a big favor, will you? And stand in one spot. וואי וואי וואי. וואי וואי. יריד, מה קרה פה? Yes again, Helen. Somebody signal my ship. Los Angeles. Beverly Hills. Yesterday. 9 miles, turn right. ספי. אנחנו הולכים לנסוע אחרי